אגב, לא להסתלבט על רוסים, וזה, אני מאוד אוהב אתכם, אתם עלייה מדהימה. אני לא, גם לא אוהב להסתלבט על עולים חדשים. יש פה אתיופים? יש פה? שלחו לי אלף אלפי עזאזל, לא סתם, לא, אני חולה לאתיופים, הם רצים מדהים, אבל... דיברנו על שמות של רוסים, לאתיופים יש שמות הכי מוזרים, אתיופים יש להם שמות של מערכת תופים, סטיקידיש, בגבם, כל מיני שמות מוזרים. יש לי חבר אתיופי, סוחר בבורסה, מה זה חמוד? קוראים לו מדד הנסדק. יש אתיופי אחד בטלוויזיה, בטוח אתם מכירים אותו, ברנו טגניה, הכתב של ערוץ 2? זה האתיופי הכי מפורסם, זה יהודה הלוי של האתיופים, אוקיי? תמיד שולחים אותו לכתבות, ארבע לפנות בוקר הוא מסטול עייף, מדווח מהשטח דברים שהכי לא קשורים לכתבה. אתה פותח טלוויזיה, זה נראה ככה. ארבע וחצי לפנות בוקר, שכונת עין גנים פתח תקווה. את מה שקרה אתמול לברכה בת ה-18, סך הכל כיתה ט' אלמנה נשואה לקורדים. הוא גם שם תציג במקום לא נכון. אתה רואה אותו בכתבה, נער בן 17 נפצע באורח. קשה מאוד, עדיין לא יודעים מה יעלה בגורלו של הנער שנפצע. יש לו גם תחושת זמן שרק הוא מבין אותה. אתה מסתכל על כתבת רצח, אתה רואה אותה בזירה, כאן במקום הזה מאחורי, סמוך לשעה 4:34. איך סמוך? זו השעה הכי מדויקת שיכולת להבין.